אז בוקר טוב לכולם. אני שמחה ונרגשת לפתוח את טקס פתיחת היחידה לטיפול נמרץ פנימי. שומעים אותי בהד, נכון? אז מראשית הקמתה של היחידה בראשותו של דוקטור אסף מילר, היחידה הציגה יכולות מקצועיות מאוד גבוהות לצד יחס אישי ואנושי ומסירות יוצאת דופן. ב-11 החודשים האחרונים היוותה היחידה את הטיפול נמרץ של חולי הקורונה בבית החולים. הוכחתם לנו שוב שאין עליכם במקצועיות ובמסירות, וזאת למרות התנאים הקשים בעבודה במחלקות הקורונה, העומס הפיזי והנפשי. והיום, לאחר 11 חודשי התמגנות ועבודה מתחת לפני הים, אנחנו מתרגשים לחלוק איתכם את הרגע, לומר לכם תודה, לקבל את פניכם בברכה במחלקה החדשה. השהות בבית החולים התת-קרקעי הייתה הזדמנות להשלים את הקמת היחידה החדשה, ואנחנו גאים לחנוך אותה אוטוטו איתכם. אני מזמינה את דוקטור הלברטל, מנהל בית החולים, לשאת דברים. טוב, רק להסביר, היות וגם כן מדובר באירוע שיש בו תורמים, אז חלק מה שאני אגיד יהיה גם באנגלית, אבל לפני שאני נכנס למה שנקרא לא לציטוט בשלב הזה, אבל בדיוק מה שאמרתי לאסף, אחד קודם כל, יש לכם פנים, זה מעניין דווקא, כן? זה הדבר הראשון. הדבר השני, היה תהליך מאוד ארוך, והגיוס של אסף לפה ולבניית של המחלקה של טיפול נמרץ פנימי, ואז עבדתם תקופה בשני החדרים האלה, והוצאנו אתכם למעלה, ועכשיו הייתה בעיה קשה איך להחזיר אתכם למטה. ואז אמרנו, נביא קורונה. נביא קורונה, נחזיק אתכם 10 חודשים בבגדי מיגון -3, לצורך העניין, גם אריה פה יגיד לכם שאתם עולים מעל פני הים, גובה פני הים, אתם לא עוברים, לא יוצאים מפני השטח, אבל עדיין מעל פני גובה פני הים, כן? בלי בגדי מיגון, והוצאנו לכם את העז, ועכשיו זה רווחה, ואפשר לעבור בכיף למחלקה החדשה. אבל סתם. שתי מילים, בסדר? כן? אז כמה מילים אני צריך לומר באנגלית למען התורמים שלנו. I would like to take a few moments to speak in English about the medical intensive care unit established by a donation from the Edmond de Rothschild Foundation Israel, a project that has been very special for me personally. The unit was established in 2016 and has gone through several phases, including a temporary move to the Meyer building for this extensive renovation project. While the staff from the medical intensive care unit was tasked with treating COVID-19 patients for the past 11 months, the renovation work continued, turning the unit into a state-of-the-art, cutting-edge facility. Today marks a new milestone for Rambam as we honor these dedicated staff members as they return to the beautiful, newly refurbished medical intensive care unit. I would like to thank our donors without whom this project would not have been possible. The Edmond de Rothschild Foundation, David Green, Daphne Wagner, Michael and Lita Green, Goldie Feldman, Maury Goldman, Dorit and Avi Abukasis, and the state of Ben Zion Langer. We are so grateful for you, for your support for this project, and for supporting other projects that we have. From my experience as a pediatric intensivist, I know that having the latest equipment and healing environment are just as important as having committed professional medical team in place as the team is. The possible impact of such an environment can be felt by everyone, our staff, the patient, and the families. Thank you from the deepest of my heart. ועוד קצת בעברית, בוקר טוב לכולם.
היום אנחנו חונכים את שיפור תנאי האשפוז ביחידה לטיפול נמרץ פנימי. אני שמח מאוד על כך שהגענו למעמד זה. אני זוכר היטב, כמו כולכם, את מצבה הקודם של היחידה, צפיפות, תנאים קשים של אשפוז, מצב קשה עבור החולים המבקרים והצוות המטפל. המשכן החדש הוא משכן מתוכנן ובנוי לתפארת ולטובת כולם. השיפוץ של המתקן, היחידה, ייתן מענה ישיר לטיפול הרפואי המצוין ותנאי האשפוז המאפשרים סביבת ריפוי מתאימה לחולים אלה. בראש מעייניו שברמב"ם עומד המטופל. כך היה בעבר וכך יהיה בעתיד. כך היה בשגרה שלנו וגם ככה בתקופה הקשה שעוברת על כולנו בתקופת מגפת הקורונה. ואתם, צוות היחידה לטיפול נמרץ פנימי, הייתם 10 חודשים או 11 חודש בחזית הטיפול בחולים קשים אלה. תפקוד צוות היחידה בימים כסדרם בכלל ובתקיפת הקורונה בפרט בבית החולים התת-קרקעי היה למופת. עבודה קשה, יומם ולילה לטובת המטופלים, בתנאים לא פשוטים, כאשר הרופאים והצוותים הסיעודיים מבצעים עבודתם בשליחות ראויה לציון כחובה לאומית ללא סייגים וללא התנגדות. אני מבקש להודות לכם אישית בשמי, בשם הנהלת בית החולים ובשם כל המטופלים על טיפולכם המסור, האינטנסיבי, המקצועי בחולי הקורונה. בתנאי עבודה קשים המשכתם לבצע את עבודת הקודש למען החולים במהלך כל התקופה הזאת. ושוב תודה ממני לכל אחד ואחת מכן. אני מאחל לכולכם שתמשיכו בעבודתכם במסירות ביחידה המרווחת והמשופצת שלהם אתם נכנסים היום, וזו היא התשורה הקטנה שכולנו אליכם. בימים אלה ישנה חשיבות יתר לעשייה המבורכת של צוותי בית החולים במלחמתנו במגפה, ואתם הוכחתם זאת שוב ושוב, שאתם צוות מנצח וראוי להרצה. אני מבקש להודות לאנשי הבינוי בראשות אריה ברקוביץ', לאנשי התפעול בראשות מר ניסים חיים, למחלקת לגיוס תרומות בראשות אסתי גולן, וכל מי שנתן יד להרים יחידה לתפארת שכזו. תודה לכולם. סוף כל סוף, אסף לא יבוא אליי למשרד לבקש עוד שינוי, עוד משהו. כל בערב בית החולים קיבל הוראה להכין מחלקה בת 30 מיטות לפוטנציאל למושפזים שחולים בקורונה חיוביים, כולל מיטות למושמים. תכננו על 4 מיטות למושמים, 26 מיטות לחולים. המתקן נמצא 16.5 מטר מתחת לאדמה בקומה מינוס 3. זאת המחלקה השלישית בבית החולים רמב״ם בחיפה שמוסבת לטיפול בחולי קורונה. 11 חולים מאושפזים כאן כעת, כולם במצב קשה, מורדמים ומונשמים, חלקם צעירים יחסית בשנות ה-30, ה-40 וה-50 לחייהם. המחלה היא ממושכת, היא יוצרת עומס מאוד מאוד גדול על המערכת. עוד מצטרפים לתוך המחלקה ומגבירים את העומס. המחלקה הזאת שנפתחה אתמול מתפקדת למעשה כמחלקת טיפול נמרץ של חולי קורונה. צפויה, המטופלים קורסים בבת אחת, ואנחנו כל הזמן בכוננות. פונים עכשיו אל ג'ניה בוגטוב, אחות במחלקת הקורונה ברמב"ם. שלום לך, מה שלומך? בסדר, עוד כמה שניתן בימים האלה. זה לא היה כל כך משכנע, אני מודה. אני חושב שאתם עושים עבודה מדהימה בתנאים לא פשוטים,
אנחנו מבינים שחסר כוח אדם וצריך לתגבר אותו גם, אני מקווה שזה מה שיקרה. כמה קומות למעלה ממתינות אחיותיה. הן לא מורשות להיכנס פנימה למחלקה. אתי מעבירה אליהן בזמן אמת את הביקור בבטן האדמה אצל אבא. אבא, אתה בידיים טובות ואנחנו כולם מחכים לך, אתה חזק. ואתה יוצא מזה ואנחנו פה בבית כל כך שמחים ואנחנו איתך פה. זה מסר לכל מדינת ישראל. בבקשה, שום חתונות היום. שום אירועים המוניים. שום התקהלות שאיננה חוקית. שום זלזול. ברור, זה חלק בלתי נפרד מהעבודה שלנו. גל כמו הגל הזה לא ראינו מעולם. אנחנו נאלצנו להגדיל כפול את מחלקת טיפול הנמרץ שלנו. ואני לא רוצה שירחמו עלינו. אנחנו אחים ואחיות מאוד גאים בעצמנו. דברים הרבה יותר קשים והרבה יותר מורכבים, והתחלופת חולים, התחלופה היא מטורפת כאן. גאווה, אין מילים, ונתנאל, שפו על הסרט. לא יכולה לחכות לסוף אפילו כדי להגיד את זה. ועינת, כל הכבוד. אוקיי, אני מבקשת להזמין עכשיו לברך את מי שהקים, עיצב ומוביל את היחידה, דוקטור אסף מילר. טוב, אני קצת מתרגש אחרי הסרט הזה. אז שלום לכולם, קצת היסטוריה. לפני 5 שנים בערך, כשעברתי את המכרז לניהול טיפול נמרץ פנימי, עלה נושא המיקום והציוד, והוחלט שנתמקם ביחידה הקודמת של פנימית ח' וניכנס אליה כמו שהיא. ואז ככה בשיטת הסלמי ביקשתי להוריד קיר פה ואז עוד אחד ולהתרחב קצת, והפרדה בין חולים, ואז מיקי החליט שעם כל הכבוד ליצירתיות של כולנו, אולי כדאי שנביא ארכיטקט ונעשה את הדברים כמו שצריך. וגם פרופסור וייסנר, שלא כל כך הבין למה אני מבקש את המנשמים הכי יקרים, הסכים סוף סוף שגם המוניטורים יהיו עם ארטריה ליין, למרות שמה שהוא חשב, שמה שחשוב זה האנשים. ולא הציוד, מה שדי נכון האמת. ואז שכבר חשבתי שאני מגיע ליחידה חדשה, מאובזרת, הבעיות מתחילות לצוץ, וכמובן שאין כסף, וגם לפנימית ח' אין עוד בית חדש, אז אמרנו, אוקיי, נתחיל בשני חדרים מופרדים, ואוטוטו נעבור.
ארבע שנים קדימה, מה הספקנו מאז? להקים יחידה של 8 מיטות, לתת טיפול נמרץ באיכות הכי גבוהה שיש, בתנאים בלתי אפשריים, אבל תמיד עם יחס אנושי למשפחות, תוך כדי שיתוף פעולה עם כל מחלקות בית החולים, ובעיקר עם האגף הפנימי והמיון, להכשיר את מיטב הפנימאים של בית החולים בטיפול נמרץ, פירות שאנחנו והמחלקות שלהם קוטפים עד היום, להעלות את מספר המתמחים והמומחים בטיפול נמרץ, ללמד סטודנטים לרפואה ולסיעוד ולעסוק במחקר. השנה האחרונה הייתה אמורה להיות שנה מיוחדת. בינואר עברנו לבניין מאייר והבינוי של היחידה במינוס אחד החל. רק כמה חודשים ועוברים למקום החדש. אבל וירוס אחד שינה את התוכניות. מאז נסגרנו, נפתחנו שוב, פתחנו טיפול נמרץ קורונה בכתר א', עלינו חזרה לקומה 4 ואז עברנו לחניון. זו הייתה שנה יוצאת דופן. שנה שכל אחד מאיתנו יזכור לתמיד. שנה שבה היינו שותפים למאבק על בריאות תושבי הצפון והמדינה. שנה שחישלה אותנו, שלימדה אותנו על עצמנו, היכולות שלנו ועל הנתינה והרצון לתת את השירות הטוב ביותר שאפשר בתנאי שדה קרב. שנה שהפכה אותנו לרופאים ואנשי סיעוד טובים יותר. איכות נמדדת לעתים ברגעי המשבר, והשנה האחרונה הבליטה את רמב"ם ואת הטיפול נמרץ. פתאום אנחנו בכותרות. אם הייתי יכול לחזור לאחור, לא הייתי מוותר על פרק הזמן המכונן הזה. זו הייתה שעתו הגדולה של טיפול נמרץ. אבל גם דברים טובים מגיעים לסוף. ואנחנו נכנסים היום בשעה טובה ליחידה החדשה והמורחבת. אז הגענו לתודות. קודם כל אני רוצה להגיד תודה לצוות שלי, לדוקטור אמורי, שיחד עברנו תקופות לא פשוטות בתחילת הדרך, לעמיחי ויהודה, שתקוע עכשיו בארצות הברית, שהצטרפו אלינו בשנה האחרונה ונראה כאילו היו איתנו מההתחלה. עכשיו אנחנו 3 רופאים ושליש. לג'ניה איתה הקמתי את היחידה ומאז אנחנו רצים יחד. לכל הצוות הסיעודי והמסעים והמסעיות, שאני משתדל להגיד להם בכל הזדמנות ורוצה לומר להם שוב במעמד המכובד הזה, כמה אני גאה בהם, במיוחד בשנה החולפת, על העבודה המקצועית, עם מצב רוח טוב תמיד ומוטיבציה, ללא פשרות בטיפול, על זה שקיבלו אליהם כוחות מכל יחידות בית החולים ונתנו להם להרגיש שהם חלק מהם. מגיע להם כל הכבוד. לכם. לענת המזכירה של היחידה, לענת המזכירה של היחידה שהיא גם הרבה מעבר, ולטל העובדת הסוציאלית שהצטרפה אלינו בחודשים האחרונים ועוברת איתנו למקום החדש. תודה גדולה להנהלת בית החולים הקודמת, לפרופסור ביאר, דוקטור אלברטל ופרופסור אייסנר, שנתנו לי הזדמנות להתחיל בפרויקט הזה שנקרא טיפול נמרץ פנימי, והיו בעלי חזון לראות לאן זה יכול להתקדם. וכמובן להנהלה הנוכחית, שוב מיקי, מיכל, אבי, יעל, תודה לאסתי גולן ולצוות שלה שסייעו לדאוג למה שתוקע כל פרויקט שזה התקציב. תודה לכל הנהלת הסיעוד, לגילה, לאגר, לסיגי, שהיו קשובות לצרכים שלנו בתקופה המשוגעת הזאת, ולעינת שהולכת איתנו כבר דרך ארוכה. תודה לאגף הפנימי בראשות פרופסור עזם ודוקטור בראון, שממנו מגיעים הרופאים שעובדים איתנו בבוקר ובתורנויות הלילה. לאגף האדמיניסטרטיבי בראשותו של ניסים, לאריה ברקוביץ', יהודה אורצקי, אפרים מנהל הפרויקט וצוות הפינוי שזרמו עם השיגונות שלי. תודה מיוחדת לרותם התפעול שמעורב עד לעומק בכל הפרויקטים שלנו, ולגנדי וכל צוות הנדסה רפואית שאין דבר שאני מבקש והם לא מנסים לראות איך אפשר להשיג. לסרה מאגף המחשוב ולאמיר סודרי ולכל האגף, לתקשורת, לחנן, לאלכסי, לבנאים, למסגרים, לחשמלאים, לאינסטלטורים, למהנדסים וכל אלה שבטח שכחתי שעבדו וסייעו מאחורי הקלעים וגרמו לכל המעברים שלנו להתממש. תודה לשינוע שעובר איתנו ממקום למקום ואולי יהיה להם קצת שקט מאיתנו לפחות בשנה הקרובה. ותודה גדולה לכל מי שהיה מעורב בכל דרך אחרת.
אני מעז להגיד שהשנה האחרונה הייתה שנה שגם הוותיקים שבינינו לא חוו מעולם. שנה שהציבה אתגרים, מכשולים ובעיות וקשיים אחד, ומאידך לימדה אותנו על עצמנו. לימדה אותנו לעבוד יחד בשיתוף פעולה והפכה אותנו לטובים יותר. אני מאחל לכולנו שנה שקטה, למרות ששקט מדי בטיפול נמרץ זה גם לא כל כך טוב, ואנחנו לא כל כך אוהבים את זה. שנחזור לנורמליות בלי סגרים, מסכות וריחוק חברתי, ושטיפול נמרץ פנימי לא יצטרך לטפל עוד בחולי קורונה, אם כי לא נאסס לחזור ולעשות זאת שוב, אם יתעורר הצורך. תודה לכולם. תודה, אסף. צוות סיעודי יקר, תקופה כל כך ארוכה שבה אתם עובדים ללא לאות, במסירות, במקצועיות, מעניקים טיפול אישי ואיכותי לכל מטופל. אני רוצה להזמין לברך את ג'ניה, האחת והיחידה. בוקר טוב לכולם. אז איך מסכמים תקופה? לפני 4 שנים פתחנו יחידה קטנה, חדר אחד, 4 חולים, 10 אנשי צוות. די מהר גדלנו ל8 מיטות, התפתחנו והתמקצענו, עברנו אקרדיטציה, הרחבנו את הצוות ולמדנו להכיר אחד את השנייה. כל סיפור הצלחה במחלקה גרם לסיפוק רב והפך לגאוות יחידה. הפכנו למשפחת טיפול נמרץ פנימי. הרחבנו גם את המשפחות שלנו, לא מעט תינוקות הצטרפו למשפחתנו ויש עוד כמה בדרך. כיתרנו לא מעט על מינוס אחד, רק שאז לא ידענו שנרד ל-3 ונלמד שיעור שבחיים הכל יחסי. אבל בינתיים, בינואר 2020, עברנו לזמנית בניין מאיר, נהננו מהנוף והמשכנו במלאכה שלנו. מרץ 2020, יום שישי בבוקר, טלפון מעינת. צריכה דחוף אחות לכתר, יש מונשם. עניתי, תתקשרי למחלקה, כולם יכולים לסייע. אימן. לאחר ריסוס של שנייה, קיבלתי את האתגר. אימן שנשארה בבית החולים 3 שבועות כי פחדה לחזור הביתה ולחשוף את אימא. אימן שאמרה לי שלאחר כמה דקות של אלים, כבר לא ראתה חולה קורונה, אלא חולה טיפול נמרץ שזקוק לטיפול מקצועי. ובהמשך הצטרפו אליה עוד 2 אחיות, רולה ונטלי, שתיהן ללא היסוס קיבלו את המשימה. במקביל הוחלט על סגירת היחידה ואנחנו חווינו משבר זהות. מי אנחנו, מה אנחנו, לאיפה אנחנו שייכים. ופה למדנו שיעור נוסף, שיעור על חשיבות ומשמעות הצוות ועל כמה חשוב לנו לדעת כל יום לאיפה אנחנו מגיעים ומי יצפה לנו שם. אנשי צוות פוזרו בין המחלקות וחלקם נבחר להכין עגלות ציוד במתחם תת-קרקעי. עופר, רסן ופידה. אם היינו יודעים אז שאנחנו בעצם מכינים את העגלות האלה בשבילנו. גל הראשון מאחורינו, חוזרים למחלקה, מעט פגועים ועם זאת יותר מחוזקים ונחושים. חוזרים לשגרה של קבלות והעברות ולבניית תוכניות לעתיד. שגרה יחסית קצרה, חזרה של קורונה ושוב אנשי צוות נשלחים למחלקת כתר, הפעם כבר 5. ושוב עננה מעל ראשינו, מה יהיה איתנו? ופה מתגבשת החלטה משותפת של כל הצוות, אם כבר יורדים לקורונה, אז כולנו ביחד, כצוות אחד. ומכאן מתחילה רכבת הרים, סוגרים מחלקה ביום אחד, מצטרפים לכתר א', לאחר 3 שבועות פותחים כתר ג' בקומה 4 עם נוף לים, ככה גם קורונה קטנה עלינו. מצטרפים אלינו צוותים נוספים ותוך פרק זמן קצר הופכים לצוות אחד, מגובש וממוקד מטרה. וכעבור 3 שבועות נוספים פותחים בית חולים תת-קרקעי. לאחר מבצע מורכב של הורדת כל החולים למתחם, יורדת גם אני בפעם הראשונה. דופק 200, ביחד איתי את רולה. היד שלך היא זאת שהחזיקה אותי, הובילה אותי והרגיעה אותי. איך מארגנים את המקום שעד לפני כמה ימים שימש לחניית רכבים? איך מעניקים כאן טיפול מקצועי? עומדת שם עבודה ואז קול מאחוריי, קול של מקס. ג'ניה, אל תדאגי, כל החולים יציבים, חילקנו תרופות ועשינו שינוי תנוחה. ומכאן התחלנו את המסע שלנו ב-3. המקום הפך למחלקה מאורגנת ומסודרת שפועלת כמכונה משומנת. ידענו עליות וידענו ירידות. ביחד צחקנו וביחד בכינו והתאבלנו. הגבולות התשתשו. לא היה יותר טיפול נמרץ פנימי, כללי, ילדים. היה צוות אחד, צוות כתר ג', צוות הכי נמרץ והכי מיוחד.
צוות שהמציא פעולות ציוד חדשות כמו הפיכה על הבטן וחיבור ל-NO. צוות שעם כל האינטנסיביות והעומס והקושי לא הפסיק לצחוק, לשיר, לרקוד ולשלוח ברכת יום הולדת לכל אחד שחגג. צוות שהעניק שמות חיבה אחד לשנייה וזכר איך כל אחד שותה את הקפה שלו. וכן, אני לוקחת לעצמי קצת קרדיט. לא מזמן שאלתי את דוניה, איך הצלחנו להפוך לצוות אחד, והיא ענתה לי. ז'ניה, לימדת אותנו לאהוב אחד את השנייה ולקבל את האחר. אז אני מרגישה שהצלחתי. וזה הזמן להגיד תודה. תודה להנהלת הסיעוד, גיל, הסיגי והגר, על כך שנתתם בי אמון ואפשרתם לי להוביל את הצוות. הייתם קשובות ותמכתם לאורך כל הדרך. תודה לכל האחיות האחראיות. תודה שנרתמתם למסיבה לצד הניהול השוטף של המחלקות שלכן. יש לכן אחוזים לא קטנים בהצלחה, ואתן יכולות להיות מאוד מאוד גאות בצוותים שלכן. עינת, תודה על הליווי, התמיכה, העזרה, ההקשבה והמענה המיידי. תמיד ידעת להחזיר אותי למסלול כשהרגשתי שאני מאבדת את הכיוון. דוקטור מילר, ההודעות ישן, ער, עירה, הפכו להודעות קבועות ותפסו משמעות חדשה. משמעות של התמודדות עם החולה הבא, עם האתגר הבא, משמעות של שותפות מלאה. ונפלה בחלקי זכות ומזל לחלוק את הדרך הזו איתך. משפחתי היקרה, בתקופה האחרונה לא הייתי פנויה נפשית, רגשית ופיזית, ולא תמיד הייתי נחמדה. גם כשחזרתי הביתה, ביליתי לא מעט מהזמן בטלפון, בלפתור, בלהקשיב לאחרים, והייתי פחות קשובה אליכם. עם זאת, תמיד ידעתי שיש מאחוריי גב ותמיכה והרבה גאווה. צוות כתר ג' היקרים, מודה לכם על החוויה שעברנו ביחד, כי בזכותכם זה הפך לי קצת יותר קליל ויותר מענה. אנחנו חוזרים היום הביתה, בדרך קצת נסרטנו, ועם זאת התבגרנו, החכמנו והתמקצענו, ובעיקר למדנו להעריך ולאהוב יותר אחד את השנייה ואת מה שיש לנו. לא לקבל מובן מאליו, וכי ביחד אנחנו מסוגלים הכל, והשמיים הם הגבול. משפחת טיפול נמרץ פנימי, ברוכים השבים הביתה. אז יש לנו הפתעה קטנה ומרגשת בשבילכם, האמת בשביל כולנו. דיב וורדה, מי שהייתה אחת המטופלות ביחידה, נמצאת איתנו כאן היום, והיא מבקשת להגיד כמה מילים בשמה, בשם המשפחה ובשם המטופלים האחרים של מחלקת כתר ג'. בבקשה, וורדה. תודה רבה לכל, אני לא יכולה לדבר. כן, ים דיאב, בקלטה, תגיד כמה מילים. ים, את רוצה לעלות לכאן? שלום לכולם, אני דיאב היאם, הקלה של וורדה. אני אדבר על מסע בין 4 חודשים. אתחיל בתודות לאל, ברוך השם, על סיום שמח ומרגש של מסע עוצר נשמות. אחרי 4 חודשים של אי ודאות וספק, ספק חונק, 4 חודשים של געגוע וכאב, דאגה ואובדן, מסע המתנה בו חיכינו בכל רגע לבשורה משמחת, לבשורה שתעורר בנו תקווה מחדש, מסע שישנה את כל המשוואות, ששינה כבר את כל המשוואות של המקום והזמן, בו הדקות הפכו לשנים והבית הפך למקום זר וקר. סוף סוף, סוף שמח, בעזרתכם, בתמיכתכם, שלא הפסיקה בכל עת ועת, דאגה, אהבה, נתינה עד הסוף, נלחמתם על כל נשימה עד הסוף, והייתם בשבילנו בכל עת. לכל מלאכי המחלקה לטיפול נמרץ, ממשפחת וורדה דיאב, תודה מזהב, על זה שנלחמתם איתנו על חיי הוורד שלנו, ועזרתם לנו לנשום את הניחוח של אימא בחזרה. תודה רבה.
תודה ורדה ותודה לים. בשמי, בשם צוות היחידה ובשם בית חולים רמב"ם, אני מאחלת לך ולכל המשפחה בריאות מלאה. ותודה, תודה שבאתם. כעת אני מבקשת להזמין את דוקטור מיקי אלברטל, את ניסים חיים ואת גילה היימס להעניק תעודות הוקרה לכל צוות היחידה. ואני רוצה להדגיש שכל הצוות מקבל תעודות, מי שיקבל כאן באולם זה מי שהודיע שהוא יגיע ואישר את ההגעה שלו.
אוקיי. אז אני מזמינה את גילה היימס להגיד כמה מילים. אני ממש לוקחת שתי דקות, לא רציתי להאריך את הנאומים, אבל אני יושבת פה ובוכה ומתרגשת, זה באמת, אני לא כזאת רגשנית, אבל רק... אני רוצה רק להגיד לכם תודה לכל אחד ואחד מכם על העבודה שעשיתם, זה פשוט להוריד לפניכם את הכובע, וזה מרגש מאוד, וברכות. טוב, אז אנחנו לקראת סיום. אני רוצה להודות לאילנית ודקלה ממחלקת יחסי ציבור על הארגון של הטקס הנפלא, ולנתנאל ועינת פרץ על הכנת סרט המרגש, ולעמותת מעגל נשים וטנג'נט על השי שהעניקו לכל עובד. נקבל למטה, ואני מזמינה עכשיו את כולכם למטה ליחידה לגזירת הסרט. תודה ובהצלחה. ניסי, ניסי. תראו עבודת צוות, תמשיכו לסיפורים.